מן הטובות אשר היטיב השם יתברך עם ברואיו, כי הכין להם הדרך לעלות מתוך פחת מעשיהם, ולנוס מפח פשעיהם, לחסוך נפשם מנשחת, ולהשיב מלא מפו. קודם כל הגדרה, רבינו יונה לפני 750 שנה בספרד, מגדולי רבותינו הראשונים, בספר הזה שהוא ספר קלאסי שנפוץ בכל העולם, נותנו כאן הגדרה, תשובה, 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 מדברים, מדברים, מה זה? נותן לנו רבינו יונה הגדרה חדשה. מן הטובות אשר היטיב השם יתברך עם ברואיו. כלומר, ההסתכלות הרגילה של בני אדם על תשובה זרקו עליהם תיק. תיק. אלול, שינה, אתה צריך לחזור לתשובה. עוד תיק. כמו שצריך להניח תפילין, שים ציצית, עכשיו הוא צריך לחזור לתשובה. עוד חובה, עוד נטל. אומר רבינו יונה, טעות יסודית. טעות יסודית. בהבנת המונח תשומה, תמון חסד עליון, שכפי שנראה בהמשך, הוא חסר תקדים. במילים פשוטות יותר, החסד הגדול ביותר שהקדוש ברוך הוא עשה עם הברואים, שהוא יצר בריאה חדשה, שקוראים לה תשובה. מן הטובות אשר היטיב השם יתברך עם ברואיו, כי הכין להם הדרך לעלות מתוך פחד מעשיהם, ולנוס מפח פשעיהם, לחסוך נפשם מנשחת ולשיב מלא מפו. ונסביר את המושג. מוסכם על הכל, על כל אנשי המדע, שיש דבר אחד בטבע שהוא לא הפיך. הרבה הרבה תהליכים בטבע הם הפיכים. אני יכול לקחת מים קרים לחמם. מים חמים לקרר. קרח, להפוך אותו לעדים. במערכת סגורה, אני לוקח את אותם עדים, מחזיר אותם לקרח וכדומה. הרבה תהליכים הם הפיכים. איך קוראים לזה בגמרא? השינוי החוזר לבריאתו. יכול להחזיר את זה למצב קודם. דבר אחד אי אפשר. כמה שניסו. אולי לפי התיאוריה האיינשטיינית זה קיים בצורה תיאורטית, רק תיאורטית. חץ הזמן קוראים לזה. חץ הזמן הוא לא הפיך. אתה לא יכול להחזיר את האתמול. נקודה. נקודה. מה שהיה זהו זה. לא ניתן לשנות. לא את הטוב ולא את הרע. מה שהיה, היה. חץ הזמן קוראים לזה. כאן, בתשובה, הקדוש ברוך הוא היטיב עם הברואים, הוא יצר מין מפלט, הוא קורא. מפלט. הכין להם הדרך לעלות מתוך פחת מעשיהם ולנוס מפח פשעיהם. כלומר, להחזיר את הזמן אחורנית, רבותיי. ולכן זה מוגדר כאן שזה בריאה מיוחדת של הקדוש ברוך הוא. ובחז"ל, במדרש מבואר, שזה מעל לתבונה, שאלו את התורה, מה יעשה בן אדם שחטא? אמרה התורה יביא קורבן. שאלו את הנבואה, מה יעשה אדם שחטא? אמר ימות. החטא מחייב מוות. שאלו את החוכמה, שאלו את כל העולמות, אף אחד לא ידע. עד ששאלו את הקדוש ברוך הוא, מה יעשה החוטא, אמר יחזור בתשובה. מה בא לסמל המדרש הזה? שאפילו לעולמות הגבוהים ביותר, והגבוה שבכולם זה עולם התורה, אין הסבר למושג הזה של תשובה. ולמה אמרתי לכם? כי בעומק התשובה, אמרו חז"ל, אדם שחוזר בתשובה מהירה, פתאום הוא תפס פחד, הלא הקדוש ברוך הוא גדול, ויעניש אותו בעולם הזה, בעולם הבא, הוא מצליח
לשנות את העבר ולהפוך זדונות לשגגות. הפחתה, נגיד 50%. אבל זה רטרואקטיבית, רטרואקטיבית. אם אדם חוזר בתשובה מאהבה, לא יפחידו אותו או לא מפחד, אלא אוהב את השם, אוהב את האמת, אוהב את התורה, נקרא מתוך המציאות האמיתית שלו. זדונות נהפכים לזכויות. רטרואקטיבית. כל מה שהוא עשה חטא ופשע וזדון, המינוס הופך לפלוס. כי גודל המינוס, גודל הפלוס. כמה שהחטא היה גדול יותר, גרוע יותר, כבד יותר, הוא הופך למצווה גדולה יותר. הערכים רק משתנים, ממינוס לפלוס. ולכן אני זוכר פעם לפני עשרות שנים, היינו באיזה ברית מילה, והרב שך זיכרונו לברכה, ראש הישיבה היה איתנו, ופתאום מגיע אורי זו, אחרי שהוא חזר בתשובה, זה עשרות שנים. והרב שך אמר לנו, צריכים לקום לקראתו. למה? כי כל המיליון המיליון העבירות הגדולות והכבדות שהפכו לזכויות. אז יש לו מיליון המיליון מצוות גדולות, ענקיות, כבדות. וזה אף אחד לא יכול להסביר איך זה קורה. כי זה בניגוד לכל הבריאה של אלוקים ברם בשישה ימים. ולכן רק חוכמתו יתברך יודעת את זה. ומכאן שאין מלאך. יש מלאך ממונה על כל שתיל, על כל ציפור, על כל רמז, על כל כוכב. מלאכים גדולים, קטנים וכדומה. שהם מפעילים את המערכת. מלאכים אלה כוחות רוחניים גדולים, חזקים. שמפעילים את המערכת. מה אתם חושבים? שהשמש נוסעת לבד? מה פתאום? לבד הייתה נופלת. יש מלאך. מה אתם חושבים? שהגרביטציה זה לבד? זה לא לבד. יש מלאך המון על הגרביטציה. כלומר, כוחות שפועלים ללא נוסטופ. חוץ מלתשובה. לתשובה אין מלאך. כי אם היה מלאך, אז היו מבינים את זה בעולמות העליונים של נבואה של תורה. אין מלאך. אלא אומר הפסוק, שובו אליי ואשובה אליכם. והסביר את זה הרמב״ם בעריכות בהלכות תשובה. שהתשובה של האדם היא רק מול הקדוש ברוך הוא. לכן להבדיל אלף אלפי הבדלות, אין לנו כמו הנוצרים איזה כומר, אתה הולך מבדל לפניו ואומר לך בסדר. נמחק לך אחד וכך יוצא בדבר. אצלהם. לא, אצלנו אין. לפני השם אלוקיכם תתהרו. אדם מתוודה רק לפני אלוקים. אדם מתפלל רק לפני אלוקים. מי שמחפר לו זה רק אלוקים. אין אף אחד שיכול שמסוגל. זה מה שהוא מסביר. מן הטובות אשר היטיב השם מתברך עם ברואיו. מה זה נקרא טובה? שבן אדם בא להם מבקש טובה. אם הוא עבד אצלי, והוא בא לבקש כסף, זה לא טובה. הוא עשה לי טובה שעבד אצלי. זה תשלום, זה שכר. טובה פירושו לא מגיע לך. תשמע, תעזור לי ככה וזה ומה ומוצר, ככה טובה. טובה זה מה שלא מגיע לך. אם כן, בכל כללי הבריאה לא צריך את זה. כי זה לא קיים, זה הסביר מסילת ישרים. מסילת ישרים אומר, אם באדם יחתוך לשני את האצבע, בטעות. אוי, סליחה, לא התכוונתי באמת, טוב, סלחתי לך. גדל לו האצבע בחזרה? לא גדל. ולא רק לזולת. באדם בטעות חתך לעצמו, חתך לחם ונחתך לו האצבע. וזה קורה לא פעם. ולא רק אצבע, פעמים רבות באדם נושך את הלשון של עצמו. אז עכשיו, אם הוא מתחרט, והוא בטח מתחרט, אז אדם יפסיק לנזול? לא, בטח שלא. אז הפצע ייעלם? בטח שלא. למה? כי ציר הזמן הוא לא הפיך. מה שהיה נשאר. מן הטובות אשר היטיב, השם יתברך, עם רועב כי הכין להם הדרך לעלות מתוך פחת מעשיהם ולנוס מפח פשעיהם. לחסוך נפשם מנשחת ולהשיב מעליהם מפה. אז קודם כל נתון.
התשובה היא לא חובה, היא לא נטל, היא טובה. היא טובה. למשל, אדם שנפל לבור, אבל אמרו לו, תשמע, בצד יש כזה סולם שאתה יכול לצאת. הוא אומר, אני חייב? הוא לא, אתה לא חייב, אתה יכול למות בפנים. אם אתה עדיין רוצה להמשיך לחיות, כדאי שתפס על הסולם. הכינו לך בעוד מועד סולם הצלה. זהו, הכינו. מן הטובות. מן הטובות צריך לדעת את זה. לכן האלף בית שבאדם צריך להודות לקדוש ברוך הוא שאתה מוכן לקבל אותי בחזרה בתשובה. כי זה לא כולל כמו בעולם הרגיל. בעולם הרגיל שאומרים פושע להחזיר למוטב. מי שיודע בשירות בתי הסוהר, קיים מנגנון גדול, כבד, של אנשי מקצוע, קרימינולוגים, פסיכולוגים, אני יודע מה, לטפל בבן אדם שיוצא מבית סוהר, ואור בתוך הבית סוהר מתחילים, שלא יחזור לעולם הפשע. שיחזור מה שקוראים למותיו. לא נתייחס כרגע למידת אי הצלחה של הטיפול הזה. במונחים של המקצוע, אם יש הצלחה 3%, זה הצלחה גדולה. אבל מה? גם אותו אדם שחזר, העבר לא נמחק. הוא קיים. הוא קיים בנפש. רק אנחנו מתרגלים אותו ומסבירים לו, ומשכנו שלא כדאי לו לעשות את זה עוד פעם. עובדה, נתפסת, עובדה, נאסרת, עובדה, נענשת, עובדה, סבלת. היה שווה את המחיר? לא כדאי. כאן זה לא ככה. כאן זה לחסוך נפשה מנשחת ולהשיב מלא מפום. כלומר, התיקון נעשה בנפש. בנפש. ולכן אחרי החטא מתפלל דוד המלך, לב טהור ברע לאלוקים, ורוח נכון חדש בקרבי. מה זה ברע? תזכרו את הכלל. המילה בריאה, בראשית ברא אלוקים, זה רק יש מאין. יצירה זה יש מיש. עשייה זה יש מיש. וכן הלאה. יש מאין זה רק בריאה. וזה רק אלוקים יכול לעשות. כל המדע עד ימינו, ולא רק עד ימינו, לעולם ועד, לא יוכל ליצור יש מאין. כי היום זה כבר כלל בפיזיקה. פעם חשבו שזה יכול להיות. ולכן המדע הקדום התייחס לכך שהעולם נברא מכלום. מקום לזה בריאה ספונטנית. או שבעלי חיים נבראו לבד. איך נוצרת תולעת בתוך הפרי? קראו לזה יצירה ספונטנית. זה היה המאבק של פסטר מול כל עולם המדע. אמר, אין מאפס. יש כאן כנראה ביצה קטנה של איזה ייצור שאנחנו לא רואים אותו בעיניים. בסדר? אין מכלום. אם כן, גם כאן אותו דבר. לב טהור ברע לי אלוקים. דוד המלך מתפלל, אני רוצה לב נקי, חלש. חדש, חדש לגמרי. אורגינל, לא משומש. כשאתה הולך לתקן משהו, מצאים לך, אתה יכול לקבל מנוע מתוקן, רדיו משופץ, חדור, היה, תקראו, בסדר, תכף אפילו אחריות. אבל הוא לא בדרך כלל חצי מחדש, אורגינל. אורגינל מה בתחרושת? מהאריזה? תחליט מה אתה רוצה. לב טהור, שלא יהיו בו שום צלקות, שום כלום. אין בכוח אדם ליצור כזה דבר. לכן גם אותו אדם שחוזר למוטב, גם אותו מסומם שעבר תהליך גמילה וזהו זה, נקי. הוא לא יהיה אף פעם אותו דבר מה שהוא היה, אף פעם. לא יכול להיות. כל מה שעברנו בחיים נמצא בנו. לטוב ולרע. האדם מלא צלקות. צלקות קשות או קלות. החטא עושה את הצלקות, לא המעשה. הצלקות הטבעיות, נו, כולנו מלאים. כשהייתי ילד לא נפלתי. יש כאן חטא, כאן שריטה, כאן צלקת גדולה, קטנה, זהו. אני לא מרגיש את זה, לא מפריע לי כנראה. אבל צלקות בנפש לא נעלמות. אנחנו רק מחלקים אותם למודע ותת מודע, זה הכל. רק בכוח הבורא יתברך ליצור עולם חדש. וכתוב בספרי חסידות,
שהסימן שחטא נמחל לבן אדם לגמרי לגמרי נמחק שהוא לא זוכר אותו. כי אם הוא לא קיים במציאות, הוא לא יכול להיות בזיכרון. הוא כאילו לא היה אף פעם. אם הוא כאילו לא היה אף פעם, אז איך אתה יכול לזכור דבר שלא היה אף פעם? זה הפירוש. הקדוש הוא מצנה את המציאות רטרואקטיבית. זה מה שמתפלל דוד המלך. לב טהור, ברא לי. לא תן לי. ברא. ברא יש מאין. זה החסד הגדול. שבאדם חוזר בתשובה, הוא צריך להודות לקדוש ברוך הוא 77 פעם. תשמע, נתת לי מסלול. בוא, תעזור לי לממש אותו. ולמדם. והזהירם לשוב אליו. כי יחטאו לו. למה? לרוב טובו ויושרו. הוא לא שמר את זה בסוד. נתן להם את הדרך. לרוב טובו, זה מחסד השם. כי הוא ידע יצרם שנאמר בתהילים טוב וישר השם, על כן יורך חטאים בדרך. כדרכו, לכל רעיון שמשמיע רבינו יונה, הוא מביא הוכחה מהפסוקים. לא מהסברה, אין כאן סברות. מהפסוקים. אומר תהילים, מה שורש התשובה? טוב וישר השם, על כן יורך חטאים בדרך. זאת אומרת, זה נובע משתי כוחות של בורא עולם. אחד זה הטוב, וזה הסברנו בעריכות. בעריכות. שהטוב הזה של הקדוש ברוך הוא, שהוא ברא המציאות שהוא יכול לחזור אליו. והרמב״ם בעריכות, אולי נספיק לראות בלכות תשובה, שהוא חוזר ממש במציאות אליו. כאילו לא היה כלום. ולא כאילו היה כלום, יותר משלפני כן, לכן במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעבוד. זה חסדו. וגם יושרו. טוב וישר. לרוב טובו ויושרו. מה זה קשור ליושר? יושר. הקדוש ברוך הוא אמת, וחותמו אמת. ורק הוא. ומכאן נובעת הישרות. ישרות פירושו קו לא זגזוגים ללא סטיות. ישרות השם. הישרות של הקדוש ברוך הוא עם האדם אומרת שברגע שבן אדם באמת אומר מה אני אעשה? עשית לי יצרה גדול. נפלתי. מה אני אשם? מה אני אשם? אתה בראת לי את היצרה. אתה. ואיפה אני גדלתי? גדלתי באיזה שכונה טוני. מה אני אשם? כולם מסוממים, פושעים, רוצחים. מה אני אשם שהייתי כמוהם? אני גדלתי באיזה בית חילוני. לא ידעתי שיש אלוקים, לא ידעתי שיש טוב, לא ידעתי שיש תורה, אז מה אני אשם? וכך לכל מציאות שבן אדם נפל בה, הוא יכול לבוא אל הקדוש ברוך הוא בטענות. אז יושרו של הקדוש ברוך הוא מחייב ליצור דרך רברס. יושרו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה צודק. אתה יודע מה? עכשיו אתה מבין? בוא, תיקח רברס, תיקח אחור, תחזור, ואני מבטיח לך לסגור את כל התיקים. למחוק. אם יעדימו חטאיכם כתולה, יהיו לכם חטאים, דם, דם, אדום. קשה לגלבינו. אני עושה לכם עכשיו לבן בסי. הדבר הכי לבן בעולם זה השלק. כי הוא נוצר עכשיו מהמים, מהעדים, נקי. לא שכב בחול, לא התגלגל באדמה, לא בא עליו אבק. כל הלבן הכי טוב שאנחנו יכולים לעשות הוא כבר עם אבק וכדום. השלק. זה יושרו. הקדוש ברוך הוא אמר, אני עוצר אותך, נקי, נקי. זה אומר הפסוק, בטוב וישר השם, על כן יורך חטאים בדרך. ואם ירבו לפשוע ולמרוד, ובגד בוגדים בגדו. המילים הכי קשות שיש. פשע. חטא זה שוגג, תזכרו. זה בא מלשון להחטיא את המטרה. חטא זה שוגג.
פשע זה מזיד. ויש מילה יותר גרועה מפשע, זה בגידה. בגידה בכל מדינה זה בין מאסר עולם לבין מוות. בוגד. בוגד במולדת, בוגד במדינה, בוגד זה מילה מאוד חמורה. ירבו לפשוע ולמרוד ובגד בוגדים בגדו. תמשים ארבע מילים. לבגוד, בגד בוגדים בגדו. כלומר, סי. לא סגר באדם דרכתי תשובה, שנאמר בישעיה למד א', שובו לאשר העמיק וסרה. כמה שבאדם העמיק בחטא, בפשע, בכל דרגה אפשרית, עדיין אלוקים קורא לו, שובו, בוא, תחזור אליי. אני יושיט לך יד, אני מושיט לך יד, תאחוז ביד שלי ואני מלא אותך אליי. העמיקו. המילה העמיקו מלמדת שבאדם שקוע עמוק עמוק בתוך הבוץ. עדיין מידת חסדו של השם יתברך איתו. ונאמר בירמיה, שובו בנים שובבים, הרפא משובותיכם. שוב, הכל בגוף ראשון, בלשון ראשון, על ידי בורא עולם בכבודו בעצמו. וככה מסופר בתנ"ך, והרחיבו את הדיבור בתלמוד, על מנשה מלך יהודה, שהיה הרשע שבכל המלכים. כתוב, אף אחד לא עשה כל כך הרבה עבודה זרה ופשעים, ומי יודע מה כמו מנשה. והוא מרד במלך בבל, תקראו בספר מלכים. מלך בבל לקח אותו לבבל והניש אותו בצורה מאוד קשה, והוא מרד עליו, והוא שם אותו בתוך דוד גדול עם נקבים קטנים מל לאש, וככה האש צלטה אותו מילימטר אחרי מילימטר, ניצורים נוראים. ומשם הוא התחיל להתפלל לכל העבודות זרות שלו. עבודה זרת תציל אותי, עבודה זרה זה, כלום, אין קול ואין עונה. כשהתייאש מכל העבודות זרות והוא עדיין מעונה בתוך הדוד ועדיין נצלה, הוא אומר, מי יודע, אולי באמת יש אלוקים בעולם, אולי, בוא נעשה. הוא אומר, אם יש אלוקים, נו, נראה אותך. אני רוצה לחזור בתשובה, תציל אותי בתוך הדוד. פתאום בא שם הממונה, פתח לו את הדוד, הוציא אותו, מצליח. וכן, באים חז"ל ומראים, אתה רואה, שבאדם חוזר לא מרצון, אלא באונס, אחרי שזה, גם אלוקים פתח לו את היד. ונאמר, שובו בנים שובבים, הרפא משובותיכם. מה זה שובבים? זה מלשון שוב. אתה עושה שוב פשע ושוב פשע ושוב פשע. זה המילה שובה. כלום. לא לומד לקח. כמו שאומר משלי, כלב שב על קיאו, כסיל שונה בלבלתו. כלב אוכל, מקי, ולמה? כי האוכל מקולקל ולא מתאים לקיבה. אבל אין לו מספיק דעת ותבונה, אוכל אותו דבר, מקי עוד פעם אוכל אותו דבר. שובבים. כלומר, גם בעומק החטא, הרפא משובותיכם. אני מציע לכם רפואה מוחלטת. זהו העניין של תשובה. אז קודם כל, כשאנחנו ניגשים לעניין של תשובה, צריך להבין מה זה העניין. זה לא שאתה הולך עוד מעשה כפייתי לעשות, עוד תקרובץ עליך, אלא הפוך. כמו שאדם הולך ברופא כי כואב לו, והוא לרגע לא חושב שהוא הולך לעשות טובה לרופא שיקבל עליו קצת כסף בקופת חולים. הוא לא הולך לעשות טובה לרופא. הוא הולך לעשות טובה לעצמו. כדי שאותו רופא אולי, אולי, יוכל לעזור לו. זה אולי, אולי. אם אתם תעשו משאל אלה שיוצאים מקופת חולים, עם הרופא כמה הוא עזר, כל אחד מאיתנו יודע את הפרקטיקה, הולך פעם אחד, עוד פעם, ועוד פעם נשים תרופה הזאת, אולי. ומה בן אדם לא עושה בשבילה אולי? כאן זה ודאי, זה לא אולי. כאן זה ודאי. בורא עולם בכבודו ובעצמו הבטיח,
הרפא משובותיכם. וכך פסוקים לרוב בתורה, בנביאים, בכתובים, על זה שהקדוש ברוך הוא מבטיח שמי שיבקש את עזרתו לצאת מעומק החטא, אפילו מהחטא הכי כבד, הוא יצא. והדברים גם חוץ מאמונתנו הוכחו בזמן האחרון גם על ידי אנשי המקצוע. יש גמילה מסמים, יש מפשע, ואמרתי לכם את ההצלחה, בערך 3% בכל העולם. פתאום ראו שאנשים שנגמלו על ידי לימוד תורה לא חזרו אף פעם לסם. 80%, אין 100% בעולם, 80. אנשים שנגמלו בבית סוהר, היום בכל בית סוהר יש ישיבות של כמה שעות ביום, חצי יום, יום שלם. ואת כל הרבנים מממנים שירות בתי הסוהר. הם משלמים את המשכורת, הם מביאים את הרבנים, מחזירים אותם הכל. למה? למה? כי הם נוכחו מתוך הפרקטיקה שמתוך כל אותם אנשים שחזרו בתשובה אל אלוקים, 75% לא חזרו לפשע. אין לזה תקדים אך ורע בכל עולם הקרימינולוגיה. כי כאן מתרפאת הנשמה, לא הרגילים, לא הדחפים, זה כלום. אנחנו לא צריכים את ההוכחות שלהם, ממש לא. אבל למרות זאת אני אומר לכם, להבין את המציאות, אני אומר לכם את זה כדי שתבינו את המציאות. כי המציאות היא שהקדוש ברוך הוא בונה לבן אדם מנגנון חדש, מוציא את המשומש, אבל זה תלוי בדרגות של התשובה. זהו תהליך. זהו תהליך. ומי נקרא בעל תשובה? אומר הרמב״ם, מי שאומר אני רוצה לחזור בתשובה. נקודה. מרגע שאדם מסובב את הפנים 180 מעלות ומפנה את הפנים אל אלוקים, כמו שאומר הפסוק, שובו! שובו זה לחזור, לחזור וזה להסתובב מאיפה שהלכת קודם. מיד באותו רגע הוא מקבל את השם בעל תשובה. מיד באותו רגע הקדוש ברוך הוא מתחיל לטהר אותו, להלבין את חטאיו, לחייך עליו ולאהוב אותו.